יא חברי כנסת. טוב, ובאולפן בתל אביב, יעל פתיר מ-J Street, אהלן יעל, שלום. ערב טוב. ערב טוב, אז כביכול, מה טוב, כמעט שואל, מה טוב לעם ישראל יותר, לישראל? ביידן או סנדרס? סנדרס לא בא לאיפאק, אבל הוא יבוא אליכם. ביידן כן בא לאיפאק. וגם בא אלינו. גם אליכם, אבל הוא גם בא לאיפאק. כן, כן. אני אוסיף רק שבלומברג נתן את תמיכתו לביידן. אנחנו בעצם עכשיו במצב שיש לנו ראש בראש של שני מועמדים, אחד ממסדי, שזה ביידן, גם מייצג את הממסד הדמוקרטי, וגם מייצג במידה רבה את את הלגאסי של אובמה, את תקופת אובמה, זה סוד ההצלחה שלו בקהלים גדולים במפלגה הדמוקרטית, ואת המועמד האנטי-ממסדי. לגבי השאלה שמעניינת את כולנו, מה טוב לישראל? מה שטוב לישראל זה לזכות בתמיכה דו-מפלגתית. זאת אומרת שגם הדמוקרטים וגם הרפובליקנים יראו עצמם כתומכי ישראל, ינהלו שיחה עם ישראל, אולי לא יסכימו על כל מה שישראל עושה, אבל ודאי לא יראו את ישראל, וזה המצב שבו אנחנו נמצאים היום, כמשהו שהוא לא עומד בהלימה עם האינטרסים ועם הערכים. כן, זה ברור מה שאת אומרת, אבל שימי את הרפובליקנים בצד, כי אצלם אין בחירות כרגע, אנחנו מדברים על הדמוקרטים, מהזווית שלך, ויש לך זווית שעוסקת הרבה במה שקורה בארצות הברית, ממה שניים נראה לך טוב יותר. אני אגיד לכם בחנות מלאה, אני חושבת שסנדרס אומר דברים בצורה הרבה פחות דיפלומטית, כלומר הוא במידה רבה הוא דומה לטראמפ, בעניין הזה שהוא אומר את מה שאולי נאמר בחדרים סגורים בלי פילטרים, אבל אני לא חושבת שבנושא של מדיניות חוץ בסופו של דבר אתה תראה הבדל גדול בין ברני לבין ביידן, ולמה? כי מה שהמפלגה הדמוקרטית אומרת, וביידן גם אמר את זה בסרטון שהוא שלח לאיפאק, המפלגה הדמוקרטית אומרת, אנחנו בעד ישראל, ואנחנו גם בעד הפלסטינים, ואנחנו לא רק בעד ישראל, ואנחנו לא חושבים שלהיות בעד ישראל אומר להיות נגד הפלסטינים. וזה שינוי מאוד גדול שקרה במפלגה הדמוקרטית בשנים האחרונות. בוא, אנחנו רוצים לראות דוגמה, בבקשה, בוא נראה דוגמה מהדברים של סנדרס. What I happen to believe is that right now, sadly, tragically, in Israel, through Bibi Netanyahu, you have a reactionary racist who is now running that country. And I happen to believe that what our foreign policy in the Mideast should be about is absolutely protecting the independence and security of Israel. But you cannot ignore the suffering of the Palestinian people. הוא בטח יהיה להיט פה בישראל, בקרב הישראלים, בתמיכה שלהם. אפילו אובמה לא דיבר כמו, הוא מעולם לא הגיע. נכון, כי הוא מרשה לעצמו לדבר ככה, רק בגלל שהוא עבר בגיל 8 ימים את מה שכולנו עבר. לא, הוא מרשה לעצמו, קודם כל כן, זה שהוא יהודי נותן לו יותר מרחב של אחרים. למה? מותר ליהודי להיות אנטי-ישראלי? מותר ליהודי, יש ליהודי יותר אומץ, בגלל שהוא יהודי, לבטא עמדות שאולי האחרים אין. אבל תשים לב, הוא אומר את זה בדיבייט האחרון של הדמוקרטים. להגיד, זה לא לגמרי מתאים לנו. הוא אומר את זה בדיבייט האחרון של הדמוקרטים, וזו הנקודה שאני מנסה להגיד. המועמדים האחרים הדמוקרטים וביידן, אף אחד לא תוקף אותו. אף אחד לא אומר לו, לא, זה לא לעניין לדבר ככה, אתה הגזמת. זאת אומרת, זה לא, כי זה לא מנצח להם קולות, כי המפלגה הדמוקרטית זה איפה שהיא נמצאת. הכעס על נתניהו באופן אישי הוא כעס מאוד מאוד גדול, בעיקר על מה שהוא עשה לנשיא אובמה. ושם הדמוקרטים נמצאים, וזה הרבה קשור למדיניות, ולעובדה שנתניהו בחר צד בתוך הפוליטיקה האמריקאית. בגלל זה הוא רוצה לקחת את השגרירות מירושלים לתל אביב, בגלל נתניהו. הוא אמר שהוא ישקול את זה. ישקול, אני כן, חושבת שהוא רוצה להיות מתווך הוגן, וחלק מהעניין שנשיא דמוקרטי יצטרך לעשות, זה לשקם את היחסים עם הפלסטינים. והוא צריך לחשוב על זה, כן? טוב, בינתיים הנשיא הרפובליקני נתן לישראל דיל לא רע, בואו נראה מה יקרה בבחירות שם. והנשיא הדמוקרטי האחרון נתן חבילת סיוע גדולה אי פעם למדינת ישראל, גם את זה צריך לזכור. במיוחד יש לו דש ממובארק, אי אפשר, הוא כבר נפטר, הלך לעולמו. תודה רבה. תודה לכם. יעל פתיר.